שלום לדוקטור אמיר ברנע. שלום. מתארך לשנת שבתון במרכז הבינתחומי הרצליה. טוב, ואתה נכנס לכיתה של ביטחה? כיתה חטא. כן, זו הייתה מן הרצאת חינוך פיננסי כזו. ומה גילית? מה מצאת? גיליתי ילדים חמודים וצזיתיים, שקשה להם מאוד להיות איתי לפרק זמן של יותר מבוא נגיד דקה. דקה? היו שם איזה 40 ילדים, אבל עדיין היה להם מאוד קשה להיות איתי, לא לקפוץ, הם היו חסרי מנוחה כאלה תזזיתיים, רעשנים, ולמוד שמחנך הכיתה עזר לי, והיה נוכח בהרצאה, או באותה הרצאה, דרך אגב, הרצאה מאוד מושקעת ומלאת פעלולים, לא איזה משהו משעמם, איזו הוכחה במתמטיקה שפתרתי על הלוח, אבל היה לתלמידים מאוד מאוד קשה פשוט להקשיב, פשוט להיות בשקט, להיות איתי. אבל נכון. בוא נפתח את זה. שלום לפרופסור יערה בר-און, נשיאת מכללת אורנים. שלום, שבוע טוב. פרופסור יערה בר-און, מה את אומרת? אין ספק שהחברה הישראלית היא חברה אלימה, וליבי על אותו דוקטור מכובד שהגיע מקנדה וניסה להיכנס לכיתה ישראלית, היא קרה לי הרבה פעמים ואני מבינה אותו. אבל החברה הישראלית היא אלימה לא במקרה. אנחנו מציינים עכשיו 30 שנה לאינתיפאדה הראשונה, היו מחקרים כבר באינתיפאדה הראשונה על כך שהאלימות שחיילי צהל מפעילים בצבא זולגת אליהם לבית, לחדר המיטות לפעמים, לבתים, לחיים הפרטיים שלהם. החברה הישראלית כבר לפחות שני דורות, אם לא שלושה או ארבעה, היא חברה מאוד אלימה, ואי אפשר לחשוב שבית הספר לא יהיה אלים. אבל לא על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר על כך שאם היה בא ארכיאולוג בעוד 500 או 1,000 שנה, ומסתכל על האופן שבו במאה ה-21 אנחנו מחנכים את הילדים שלנו, קונעים אותם במרחבים מאוד מאוד צפופים, שעה אחרי שעה אחרי שעה, מסמרים אותם לכיסאות לא נורא נוחים, מגיל מאוד צעיר עד גיל מאוד מבוגר, ומכריחים אותם להקשיב, להיות בשקט, וכל הפרעה נתפסת כבעיית משמעת, וכאשר ילדים חורגים מהנורמה, כלומר, לא מוכנים לקבל את כללי המשחק, אז מסמנים אותם בסמים קשים שגורמים להם אולי להתמכר לכל החיים, ואז אנחנו מתפלאים שבגיל 30 הם לא מתפקדים בחברה. אני חושבת שהארכיאולוג שיסתכל על חברה כזו יגיד, מה עבר להורים האלה שמרצונה והטוב הם קלעו את הילדים שלהם במערכת שלא מתאימה לחלוטין במאה ה-21. יש פה איזה אי הלימה בין החברה כפי שהיא מתנהלת את לארג' מחוץ לבית הספר, לבין בית הכלא הזה, המסד הטוטלי הזה, שלתוכה ההורים הסתנו את הילדים שלהם ושיממו אותם כנגד רצונם. ואיך בית הספר צריך להיראות? אוקיי, אז קודם כל אנחנו צריכים לדבר על משמעת עצמית ולא על משמעת שהורים ומורים חוטאים ואשמים בה, כי הם לא הטילו אותה לילדים. כשאנחנו מדברים על דיסציפלינה, אנחנו מדברים על משמעת עצמית. וכדי לייצר משמעת עצמית, אנחנו צריכים לייצר סקרנות, אנחנו צריכים לייצר מוטיבציה, ודוח מקינזי האחרון מלפני שנתיים מוכיח את זה כפי שהוא מוכיח שאין תחליף לתיווך על ידי מורה שלילד יש בו אמון והוא מהווה עבורו דמות משמעותית שמגדלת אותו לאורך זמן. ולכן אנחנו צריכים לשנות את כל ארגון הלימודים בבית הספר. לא לדרוש מילדים לשבת שבע שעות ביום, שעה אחרי שעה ולהקשיב. מי יכול להקשיב? אני לא יכולה להקשיב שבע שעות ביום לשבעה מקצועות שונים, לשבעה מורים שונים שנאלצים להיכנס לשבע כיתות שונות. ויום אחרי יום, זה בלתי נתפס. מחקרי מוח היום מראים שאחרי שיעור במתמטיקה, הילדים זקוקים לפעילות פיזית, כדי שהם ילמדו את המתמטיקה יותר טוב. שאחרי שיעור שבו הם משננים, הם זקוקים קצת להפעיל את הגוף ואת הנפש ואת היצירתיות. עכשיו, מערכת החינוך יודעת את זה, משרד החינוך מנסה לעשות את זה. אבל זה מאוד רחוק, זה מאוד רחוק. טוב, תשמעו, לצערי, כמעט נגמר לנו הזמן. דוקטור ברנע, רוצה להגיד משפט אחרון? אני אגב איפשהו באמצע בין כולכם, זאת אומרת, מצד אחד אני מבינה מאוד את הטרוניה שלך על חוסר הנימוס, מצד שני אני מסכימה לגמרי עם התיאור של פרופסור בר-און לגבי איך בתי ספר נראים. אני רוצה להגיד משהו אחד על הטיעון הזה, מפריעים כי משעמם. קודם כל יש כאן ניסוי מאוד מבוקר. אם אותו אדם מלמד גם בישראל וגם בקנדה, ובישראל מפריעים ובקנדה לא מפריעים, אז בסדר, אבל הטענה ואין אינתיפאדה ואין כיבוש ואין חיילים שהולכים אל מותם כל יום. וגם אם אפשר לנהל דיון קנדי נעים ומקשיב כאן ביחד, אבל אותה סקרנות היא סקרנות שיש לילדים מעצמם, חברים, מאותם ילדים. אנחנו, אני חושב שהיא שם ואפשר לפתח. זה היה מאוד מעניין, ואני בטוחה שאנחנו נמשיך לדבר על זה. דוקטור אמיר ברנע, פרופסור יערה בר-און, תודה רבה רבה לכם, ולימודים מוצלחים לכולם.